ברוכים הבאים למשפחת צרפתי, לדירה חדשה קפלן 5 אזור. יעברו לגור דיירים. אוכלוסיות 1. רגילים 2. בעלי צרכים מיוחדים ואפוטרופוס, הורים או כללי. זה משמש דירה לגור לחיים. לא צריך דיור חוץ ביתית שמציע רשויות רווחה. הדירה בו יש הרבה דברים טובים. אינטרנט אלחוטי ועוד שולחני חינם ללא תשלום. לא ביוקרה. מעליות 24 קומות, מספרי דירות עם הפכות כרטיס מגנט מקבלה. סלון יוקרה, טלוויזיה ומחשבים ומיזוג אוויר, ומטבח יוקרה, מקרר וגז וקומקום. ותנור ומיקסר ומיקרוגל וכיור, שטיפה כלים וערכה קפה ומדיח כלים. מכבסה בגדים. מייבש כביסה. ומכונת כביסה ומד עץ. חדרים, טלוויזיה, ארון בגדים ומיזוג אוויר. שירותים ומקלחת וכיור. חלונות גדולות בסלון, מרפסת נוף יפה. חלונות חדרים יפות. יש ממ"ד. יש מקלטים. יש נגישות. יש חנייה. כניסה. לדירה חדשה קפלן 5 אזור. בניין קפלן. סלון יוקרה משפחתי. סלון יוקרה משפחתי. סלון יוקרה משפחתי. חדרי שינה. אוכלוסיות מיוחדות. בודד או זוגי. ועוד. אפוטרופוס, הורים או כללי. אוכלוסיות רגילים. בודד או זוגי. דירה יום. דירה לילה.